טוב, שלום חברים. שמח לראות אתכם פה, ואני באמת, זה כמובן מאוד, ממש לא היה מובן מאליו. אתמול בערב עוד התלבטנו, והדברים ששמענו עכשיו מאופר, ודם מסוימת גם עם פרופסור נאור, הם הקדמה נאה למנה האחרונה של המושב הזה, שהיא מנה האחרונה לכאורה ספרותית, הייתי אפילו אומר ספרותית אזוטרית, אבל היא לא רק ספרותית אזוטרית, כי יש בה הרבה אידיאולוגיה, ולכן קראתי להרצאה פרשייה ספרותית אידיאולוגית. והאמת היא מתחילה בתמונה המאוד מקובלת ומוכרת של ז'בוטינסקי עומד בתאו בכלא עכו. אנחנו יודעים שבכלא עכו היו כמה תאים של אסירים, הוא ישב עם שניים אחרים בתא קצת יותר קטן, אבל משודרג, בעוד שאחרים יושבים בתא קבוצתי יותר. ומצד שמאל יש לכם כאן תמונה של ממצא מאוד מאוד מעניין בארכיון מכון ז'בוטינסקי. בעצם אחת משש מחברות, שש או תשע מחברות, לא ברור לי, יש לי פה משהו שלא ברור עד הסוף, שמכילות תרגומים, התרגומים העבריים הראשונים, יש פה טופים ברקע כשאני אומר את ההכרזה, אתם פשוט לא שומעים אותם, כי הם אצלי בראש, אבל יש פה טופים, התרגומים הראשונים לעברית של יצירתו של ארתור קונן דויל, וכמובן הדמות המיתולוגית שלו, שרלוק הולמס. ואנחנו צריכים לנסות להבין מה גורם לז'בוטינסקי ולחבריו, יש לומר, תכף תבינו, ולחבריו, מה גורם להם לתרגם דווקא את הדבר הזה, דווקא בכלא עכו. אל תגידו לי רק שיעמום, כי כשאתה משועמם, וז'בוטינסקי עד כמה שנים מבין אותו, מעולם לא היה משועמם, אבל גם כשאתה משועמם, אתה בוחר לעצמך איך להעביר את הזמן, וכשאתה מחליט לעסוק בספרות ובתרגום, אתה שואל מדוע דווקא זה. אבל אנחנו ננסה לענות על זה תוך כדי שנשים את זה באיזשהו הקשר קצת יותר רחב. אתם רואים שהמחברת הכחולה הזאת שהועברה אליהם, אל האסירים, על ידי כמה מהחברים שלהם, יש כותרת, אתם רואים, חוברת אחת, מעשה בשלושה מתלמדים. אם אתם מכירים היטב את הקנון, הקונן דוילי, כפי שאנחנו מכנים אותו, האנשי החובבי השרלוק הולמס, אז זה בעצם פרשת שלושת הסטודנטים, כפי שהיא תכונה לימים. אבל בואו נספר את הסיפורים, כך היא נראית בפנים. אגב, יש פה טקסט אחד שמישהו תרגם, אחד מהאסירים, ועוד שני, לפחות שני מתקנים מתוך האסירים האחרים שתקנו את הסיפור ושיפצו את התרגום. אני יכול לומר לכם, לדאבוני כי רב, ונועצתי בספרני ארכיון ז'בוטינסקי, אף אחד משלושת הכתבים האלה איננו של ז'בוטינסקי בעצמו. וזו בעיה, משום שבכל אתרי הוויקיפדיה והאתרים הפופולריים למיניהם, אתם תראו שמישהו תרגם את שרלוק הולמס הראשון לעברית היה ז'בוטינסקי. אז לא, הוא לא הראשון שתרגם, אבל התרגום נוצר בהשראתו. מדוע? אז הנה, תקשיבו. הרבה עדויות מעידות כמה ז'בוטינסקי היה להוט מצעירותו אחרי ספרי בלש. והציטוטים כל כך נחמדים שאני לא יכול להתאפק, אני אקרא אתכם, אותם יחד איתכם. אז שימו לב, שכטמן בפרשת חייו, אחד מהביוגרפיות הראשונות של ז'בוטינסקי ובאמת המלאות, כותב על ז'בוטינסקי כך. הוא היה להוט אחרי רומנים בלשיים ואהב לשוחח עליהם עם ידידים. הסיפור הבלשי היה לו מקור מפלט ובידור, והוא נהג לקנות ולשאול אותם בסיתונות. הוא ידע כי כמוהו גם אני להוט אחרי הספרות הזאת, הוא פעם מפריז, שימו לב מה קורה פה. בא פתאום אליי בשעה מאוחרת בלילה והסביר כמתנצל. בדרך מהאספה הביתה נזכרתי פתאום כי אין לי מסתורין למיטה. מסתורין זה כמובן ספר מתח. האמן לי, ממש נדהמתי, כן? מה ז'בוטינסקי מגיע אליי ב-12:30 בלילה ואומר לי בוא תביא לי ספר מתח. החלטתי ללכת אל איש כלבבי ולבקשו לחלצני מן הבוץ, כן? הוא מתאר, ז'בוטינסקי לא נעים לו, אז הוא בא אליו, ושכטמן נותן לו איזשהו ספר. יש עוד הרבה תיאורים כאלה, הנה למשל בז'אבו פרקים עם מונוגרפיה, איזשהו רשימת זיכרונות שהתפרסמה בעיתון חירות שלהי מלחמת העצמאות, כתוב על ז'בוטינסקי כך. ראינוע ורומנים פליליים, הנה שתי חולשותיו של ז'אבו. היה זה משהו יוצא מגדר הרגיל, דומה לא יובן כיצד יכול אדם כה תרבותי כז'אבו, בעל הרגשת דקה כל כך והוא עצמו אומן ואסתט, כיצד יכול איש כמותו לתת את הבכורה לצורות בנאליות כל כך של בידור דעת להמונים? ולא הייתה זו חולשה בלבד, אלא כמעט תאווה. היה בולע רומנים פליליים למאות ובצטו לדרך היה לוקח עם עומיהם לעשרות. בעזרת העיתונות עקב אחרי האומנים החדשים, ואם זכה איזה ספר ויצאו לו מוניטין, לא היו ימים מעטים הוא כבר הציץ מתוך כיס מעילו של ז'בוטינסקי. זאת אומרת, מדובר כאן על מישהו שהוא ממש אפשר, מכור, אוקיי? בואו נדבר בעברית. מכור. עכשיו, השאלה היא מדוע? ואל תגידו לי זה עניין רגשי, כי זה ודאי גם עניין רגשי, אם תרצו, גנטי רגשי. אבל ישנה כאן גם אידיאולוגיה. כשאנו עוקבים אחר ההתייחסויות של ז'בוטינסקי לספרות באחד הכרכים בסדרה החדשה של כתבי ז'בוטינסקי, יש כרך שלם על הספרות ועל העברית,
כרך נהדר אגב, שווה לקרוא, וגם עבודות של סבטלנה נטוקוביץ' מאוניברסיטת חיפה על הדברים האלה, אז מוצאים המון המון ציטוטים מעניינים שלו. למשל, שימו לב, כשהוא אומר על איזו ספרות עברית אני חולם, הוא כותב כך, התוכן של הספרות העברית שיש ליצור חייב להיות מן הסוג דלהלן, עלילות, מסעות וכדומה. גם סיפורים על ההוואי היהודי איני רוצה להוציא לאור, מוטב שנשכח את ההוואי הזה. כשז'בוטינסקי מקים את הוצאת הספר, יחד עם זלצמן ועוד כמה שותפים, הוא אומר חד משמעית, אני רוצה עלילה, אני רוצה מתח, אני רוצה הרפתקה. מדוע? משום שהעם שלנו צריך להיות עם של, שעושה עלילות, שיוצר עלילות. עם שהוא יצרי, חי, ויטלי. ואי אפשר כבר, אם תסלחו לי, ושאף אחד פה לא יעלה, ואני תלמיד לספרות עברית, באוניברסיטה העברית, קראתי חלק לא מבוטל מכתבי ברנר, אבל אי אפשר כבר עם הסביב הנקודה הזה. שיושבים כמה אנשים סביב הנקודה ודנים את עצמם לדעת, ובסוף אחד עולה לארץ וסובל וכותב כמה הוא סובל וכולנו סובלים. אז ז'בוטינסקי נמאס לו מזה, והוא רוצה ספרות יצרית, יצירתית, הרפתקאית, והוא כותב שיש לזה גם ערך חינוכי. שימו לב, אין לנו ספרות ילדים עברית, ואני בטוח שגם לעתיד לא תהיה לנו ספרות ילדים אם נמתין להופעת ספרות מקורית. ואז נדלג. לכן אין צורך שספרות הילדים העברית תהיה ספרות לאומית ברוחה ובתוכנה. ילדים רוצים את הרחוק והנפלא מאשר את הקרוב והנודע. תפסיקו לספר לילדים על השמירה בפתח תקווה. עזבו אותם. שיקראו על לונדון, שיקראו על בלשים, שיקראו על מחילה, מישהו שרודף אחרי זה שהוא רוצח ולא תופס אותו וכן תופס אותו. הילדים צריכים להיות חיים, הם צריכים לחיות את השפה ולהתרגש ממנה. אוקיי? הוא ממשיך. כותב על זה עוד ועוד, עיתון הארץ, כפי ששמענו, היה אחד מהאכסניות האהובות עליו בשלהי ה-10 וראשית ה-20, ושימו למה הוא כותב, נחוצים לו לדור הלומד גם ספרי קריאה, חצייה של השפעת בית הספר, אפילו בארץ ישראל נחרד בחיים, פני חוסר ספר עברי מעניין, מה לעשות? כל הספרים העבריים משעממים. לא לאומי, כי אם מעניין, את דיקנס צריך לתרגם בשפה יותר עשירה מאשר את שרלוק הולמס, אבל בעיקר יש להביט על כל החוג הזה כעל ספר שימושי, ורק מנקודת מבט זו לקבוע צורתו. תעודתו ההיסטורית של הספר העברי, זאת אומרת, להרגיל את הילד ברעיון, כי לא רק ללמוד, כי אם גם להשתעשע אפשר וצריך בספר עברי. כי מתוך משחק ושעשוע, לומד הצעיר הרבה יותר מאשר מלימודים, כפי שעתידים ככל הנראה הילדים שלנו לגלות ממש בימים הקרובים. זאת אומרת, אומר לך ז'בוטינסקי, תפסיקו לחייב את הילדים לקרוא תכנים שמתאימים לכם. תנו להם תכנים שמתאימים להם. וכשהוא יושב בחיל האקו, ויש לו זמן לכתוב שירים, והוא כותב הרבה דברים אחרים, אבל הוא גם אומר, מה נתרגם דבר ראשון? בוא נתחיל לתרגם מה שהוא מכנה אותו פתח לספרות העלילה. איזשהו קנון ספרותי עברי, ולו גם מתורגם, שייצור ספרות אחרת, ולפיכך חברה אחרת, תרבות אחרת, וגם ילדים אחרים. ושוב, הנה כבר מחברת נוספת, וזה הסיפור גם כן מעשה בשלושה מתלמדים. עוד מעשה שהוא תרגם יחד עם חבריו היה האדריכל מנורווד, והשלישי היה מעשה בפנסנה מזהב. נו, מה זה פנסנה? משקפיים כאלה. שמע, זה שאתה יודע את זה, זה פשוט לא סביר. כן, זה אכן חד משקף, אוקיי? חד משקף ומונוקרו, אוקיי? והוא מתרגם שלושת הסיפורים הללו, והנה, שימו לב, אחד מהחברים שלו, שלא חותם משמו, ולכן אני לא יודע מי כתב את זה, מתאר את ימיהם בכלא אקו, ממש כאן כמה קילומטר מפה. ימים אחרונים, באקו, בעיתון דואר היום 1920. החליטו האסירים על פי הצעת האדון ז'בוטינסקי בזמן האחרון, לתרגם לעברית סיפורי הרפתקאות בשביל נערי ישראל. 7 סיפורים כבר מתורגמים ואפשר שעוד ימשיכו את העבודה. ז'בוטינסקי, מרקוס אלקלה, אפשטיין, בלומנפלד, גינסברג ובן מנחם התעסקו בתרגומים לספרי מעשי שרלוק הולמס, הבלש הידוע, טיפוס מפורסם שנוצר על ידי הסופר האנגלי קונן דויל. הסיפורים האלה יעניינו בייחוד את הצופים, כי הם מדגישים המעלות של הסתכלות והיגיון נמרץ. וכאן אתם כבר רואים עוד טיפה כביכול אידיאולוגיה. תרגמנו ספר שיתרגל אתכם הילדים העברים החדשים ליצירתיות, להסקת דבר מתוך דבר, לדמיון, לפיתוח המחשבה. והנה זה תרגומו, זה התרגום הראשון לעברית של ז'בוטינסקי. אתם רואים, כתב העת הוא כתב העת החיים, כתב העת שיצא אור, לאור בירושלים במשך כחצי שנה, פסח גינסבורג, אחד החברים של ז'בוטינסקי הוציא אותו עד שהוא נסגר. והמדור היה מדור לקורא הצעיר, אתם רואים, האדריכל מנורווד, כך כתוב, ולמטה ישנה כאן, פה כתוב למעלה, סליחה, למעלה כתוב תרגום זין זין, זה כמובן זאב ז'בוטינסקי ודלת מם מרקוס, את השם הפרטי אני לא זוכר כרגע, ולמטה סיפור זה ועוד אחדים מן הסיפורים הידועים על שרלוק הולמס התרגמו בשעתם על ידי אסירי אקו בתור התחלה לספרות בני הנעורים בארץ ישראל. אוקיי?
סתם כדי שתראו איך הם תרגמו. הנה פיסת התרגום הראשונה של הסיפור העברי הראשון של שרלוק הולמס. מר שרלוק הולמס התחיל לפתוח בנחת את עיתון הבוקר. כך מתחיל הסיפור של האדריכל מנורווד. כשהוא נשען על גב כיסאי. והנה שמענו צלצול חזק מאוד בפעמון הדלת ומיד אחריו דפיקה תחופה, כאילו היה מישהו מתופף באגרופו על שער הבית. השער נפתח ומישהו התפרץ ברעש של האולם, נשמע כל צעדים מהירים על המדרגות וכעבור רגע נכנס במרוצה אל תוך חדרנו צעיר מבוהל ונרגש, חיוור פרוע שיער ורועד. אלו השורות הראשונות של הולמס בעברית. או שלא. משום שב-1920, ממש במקביל לכלא עכו של ז'בוטינסקי, מתרגם ישראל מאיר הנדלזלץ, הסבא של העיתונאי מיכאל הנדלזלץ מהארץ, אותו עיתון, מתרגם בתור מורה עברי בוורשה לתלמידיו כל מיני יצירות, ובהם גם שישה סיפורים של שרלוק הולמס, ויש תחרות ביניהם, הם לא ידעו את התחרות הזאת, כי אחד היה בוורשה ואחד בעכו, אבל יש תחרות שאני עוד לא הצלחתי להכריע מי באמת הוציא ראשון את הסיפור, אבל הם מתרגמים את זה פחות או יותר באותו זמן, וכנראה הנדלזלץ הקדים בכחודשיים את הפרסום של ז'בוטינסקי. לא נורא, אנחנו מדברים היום הכנס על ז'בוטינסקי. לימים ראה הספר הזה, הסיפור הזה, גם אור בראשית שנות ה-30, אתם רואים, ב-32, בהוצאת הספרייה הקטנה של פסח גינסבורג, אם אתם זוכרים את הדבר הזה, ז'בוטינסקי ומרקוס, והנה ההקדמה של גינסבורג עצמו, אבל זה לא משנה כל כך מה שכתוב פה, שימו לב, השורות האחרונות, שרלוק הולמס, הבלש המתנדב, ההופך את העניין של חקירת פשעים לשיטה מדעית מדויקת ומדוקדקת, נלחם למשפט צדק ולגילוי האמת, ואימתו על כל זד ועבל. עבל זה כמו גנב, כן, משקל פעל, כמובן. עכשיו, ז'בוטינסקי לא הפסיק כאן. הוא הקים את הוצאת הספר יחד עם כמה מהשותפים, פרלמן, זלצמן ואחרים, והספר הראשון שראה אור בהוצאת הספר של ז'בוטינסקי היה שרלוק הולמס, רומן שלם, הרומן הראשון, מה שנקרא בעברית היום חקירה בשני, כן, Study and Scarlet, אם אתם זוכרים את הקנון הקונן דוילי. מי שתרגם את הספר, כפי שאתם רואים, יונה קופ, אולי אתם זוכרים, זה האחיין של ז'בוטינסקי. זאת אומרת, הוא לא חיפש רחוק כשהוא חיפש מתרגם נוסף, הוא פשוט שכנע את האחיין שלו, הבטיח לו שכר נאה. מי שרוצה לדעת כמה כסף, הכל כתוב בתעודות של ארכיון ז'בוטינסקי, יש ארכיון נהדר, לכו למצודת זאב. אני לא רוצה להרחיב בנושאים האלה. עכשיו, היו תגובות לא רעות לספר הראשון בעברית. אתם רואים תחילת הביקורת. באותו היום שבו בא לידי שרלוק הולמס העברי, הייתה לי ההרגשה כאילו בא אליי ידיד ילדות ששנים רבות לא ראיתי את פניו. שלום עליך, מיסטר הולמס, ליום בואך להשתקע בתוכנו. מה שמעניין זה שגם אחריו, הרבה מהעוסקים בתרגומי הולמס לעברית, קונן דויל יותר נכון, היו ז'בוטינסקאים בכל מיני צורות. למשל, מי שתרגם את כלבם של נני בסקרוויל, הרומן המפורסם ביותר, היה אחד, אוריאל הלפרין. אולי אתם זוכרים אותו בתור יונתן רטוש. באותם שנים, ז'בוטינסקאי לכל דבר ועניין, והוא גם העיד על עצמו. מדוע הוא מתעניין בספרות כזאת? כי זה מה שעניין את ז'בוטינסקי. אדם נוסף הוא זה שבעיתון שלו, תחת כהונתו כעורך של עיתון דואר היום, פורסם הסיפור הזה בהמשכים, המאורה במעון ויסטוריה. ויסטריה זה צריך להיות, והעורך הוא כמובן איתמר בן אבי. אדם שגם לא יש קשרים עם ז'בוטינסקי, אם גם קשרים לא פשוטים, לא ברמה האישית ולא ברמה הכלכלית, היו ביניהם ככה קצת עימותים, אבל הם שייכים לתפיסת עולם יחסית די קרובה, ואני יכול להמשיך עוד ועוד. אגב, הנה עוד ציטוט של ז'בוטינסקי בעיתון דואר היום, כאשר הוא רוצה להתחיל לפרסם עוד סיפורים של הולמס ב-29, כשהוא העורך של דואר היום, הוא מסכם על הסיפור הבלשי אשר הרוב מזלזלים בו והכל קוראים אותו, ואולי עוד נשוב להגן על ערכו של המקצוע האומנותי הזה. מה שמעניין, כי אני רוצה ככה לתקצר, זה שבשנות ה-30 נוצרים, או שנות ה-30 ו-40 נוצרים בארץ ישראל גם שני מחזות שהם בעצם עיבודים עבריים, לא עיבודים, מחזות עבריים מקוריים על שרלוק הולמס, שהם פוליטיים לחלוטין, הם מחזות מקוריים, ומי שכותב אותם הם שני אנשים שגם להם היה קשר לחוג דואר היום הרחב. אחד הם הוא עמנואל הרוסי, אתם זוכרים את השם הזה אני מניח, והוא כותב מחזה בשם אי הצהרת בלפור, שרלוק, או שרלוק הולמס בארץ ישראל, מחזה שהוא לא, הוא לא הצליח בעצם להביא לידי הצגה, לא בגלל הגבלות על משתתפים, אלא משום שהוא בעצם פרש, פוטר, סלש, כל מיני דברים אחרים מתיאטרון המטאטה, ואף אחד לא הציג את זה. אבל כל המחזה הזה זה לקחת את דמותו הבריטית של שרלוק הולמס, ובאמצעותו
ללעוג לבריטים שאינם עומדים במילותיהם, ואת הצהרת בלפור שאליה הם אמורים להיות מחויבים, הם כנראה פשוט איבדו באיזשהו מקום, ולכן צריך להזמין לארץ את שרלוק הולמס, הבלש הבריטי, שהוא ימצא עבור הבריטים את המגילה, את הצהרת בלפור שהם שכחו, והם יחזרו להתנהג ליהודים כמו שהם צריכים. אז זו דוגמה אחת. והדוגמה השנייה, חברים, זו ההצגה שרלוק הולמס בתל אביב, שהוצגה ב-1947 בתיאטרון המטאטא. בהצלחה רבה, יש לומר, ממש עד ראשית מלחמת העצמאות, בכל הארץ היא הוצגה. ומי שכותב חלק מהטקסטים לשירים ולפזמונים הוא חנניה רייכמן, עוד איש מובהק של התנועה הרוויזיוניסטית. אנחנו ממש רואים פה שז'בוטינסקי לא רק מייצר טקסט אחד בכלא אקו, אלא יוצר ז'אנר של תרגומים ועיבודים ושימושים בז'אנר הבלשי, ספציפית סביב קונן דויל והולמס, כדי ליצור ספרות אחרת, ולימים גם כדי לצחוק על הבריטים באמצעותה. כאשר ז'בוטינסקי, כמו ששמענו, מתאכזב מהבריטים, אז פתאום שרלוק הולמס הופך מדמות נערצת לדמות שאפשר להשתמש בה כדי ללעוג לאותם בריטים. ומי שעושה את זה עוד חוץ ממנו, טוב, אני לא אקרא לכם את השיר הנהדר הזה, פזמון שרלוק הולמס מתוך הצגת המטאטא, אולי מישהו מכם היה שם ב-47, סתם, בדיחה. זה מתחיל כך. לא, אתם, יש פה אנשים שחשפו את הגיל שלהם, זה לא אני אמרתי. נין סבי הקונן דוילי, אחדש את מעשיו, אוי לי, אוי לי ואבוי לי, אם אביש את כבוד הסב. טוב, אני חושב שנעזוב את זה. במחזה הזה נשלח נכד של שרלוק הולמס לארץ ישראל על ידי הבריטים, על מנת לגלות מי אחראי לעלייה הבלתי לגלית, וכמובן הוא נכשל בתפקידו, שהרי הבריטים רק יודעים ליצור דמויות ספרותיות כמו הולמס, אבל לא באמת מצליחים להיות כאלה יעילים. הנה עוד, רוצים עוד ז'בוטינסקאי שכותב דבר דומה? יש לכם פה את שלום רוזנפלד, שהוא עוד... עורך מערי, בוודאי. והוא כותב, שרלוק הולמס צד טרוריסטים, זו איזה מין ככה, איזה כתבת לעג מוחלטת על הבריטים שמנסים להתמודד באמצעות שרלוק הולמס כדי ללכוד את כמה מאנשי כנופיית שטרן, כמו שהם קוראים לזה, או הלכי, שמגיעים ללונדון כדי לפוצץ את כל העיר, וכמובן נכשלים, כן, כולם נכשלים, מכשילים אחד את השני. זאת, יש לכם פה ז'אנר גדול וארוך של אנשים שעושים אותו דבר, ואני רוצה ככה, לפני שנסיים בכמה משפטים, לומר, אצל ז'בוטינסקי, וכאן אולי פרופסור נאור, אני חושב שזה יסכים איתי. קשה מאוד להפריד אצל ז'בוטינסקי בין האדם הפרטי לבין הפרסונה הציבורית, בין התחביב הרגשי, הכיפי של 12 וחצי בלילה, כשהוא מגיע לשכנם ואומר, בוא תן לי ספר מתח, לבין האידיאולוגיה שלו, כי הוא היה כל כך אידיאולוג ברמח איבריו ושסה גידיו שהציפורניים שלו היו אידיאולוגיות. והוא לא יכל לעשות ולהשקיע כל כך הרבה זמן ולהעמיד כל כך הרבה תלמידים על הדבר הכאילו שולי הזה, לולי שהוא לא היה חושב שזה שולי. צריך ספרות חדשה, היא צריכה להיות יצרית, עלילתית, כיפית, משעשעת, היא צריכה להיות אנטיתזה לספרות העברית של תנועת העבודה, שמייאשת אותך בהתלבטויות האינסופיות על דרכנו לאן ומה עכשיו, ואי אפשר עם זה כבר, אני מגזים כמובן, אני מקצין, כן? אי אפשר כבר... וזו צריכה להיות ספרות שלוקחת את כל הדברים הטובים שיש לתרבות הבריטית, שז'בוטינסקי היה ממש נהה אחריה. ניקח את כל הדברים הטובים שיש לה להציע, אבל נעשה את זה בדרכנו, שלנו, בקוממיות שלנו, ונסיים את הדברים בציטוט השורות האחרונות מתוך הסיפור הראשון לעברית שתרגם ז'בוטינסקי עם חבריו בכלא אקו. האדריכל מנורווד, פורסם בעיתון החיים, שבועון מצויר לספרות ואומנות, כ"ו בסיוון תרפ"ב, עמוד 16, הולמס, אחרי שגמר לפתור את התעלומה, כמובן, ענה בבת צחוק של מחילה, אני משער כי במשך שנים אחדות יהיה עסוק מאוד בדברים אחרים, אה? זה אחד שהוא הכניס אותו לכלא. אגב, אורחה, מה זה שם אדוני לתוך הערימה חוץ למכנסיו הישנים? כלב מת שפנים או מה? לא יגיד מה, זה לא יפה מצידו. אין דבר. אני חושב כי זוג שפנים היה מספיק גם בשביל אדם וגם בשביל שרידי הבשר השרופים. אם תכתוב על אודות העניין הזה, ווטסון, תאמר שהיו כאן שפנים. ובכן, שפנים אני לא יודע, אבל הנה לכם עוד פינה תרבותית אחת שהתרחשה בסך הכל בכמה שבועות של ישיבה אינטנסיבית בכלא אקו, כשאידיאולוגיה ותאוות הסיפור הבלשי משמשים בערבוביה. תודה רבה לכם, ושיהיה ימים קלים.